אז שוב, אתה מדבר על אנשי פורום הגבורה שמעכבים את פתיחת ישיבת הממשלה הבוקר. נכון, אז אותן משפחות שכולות וגם קרובי חטופים מגיעים הבוקר לכניסה למשרד ראש הממשלה, חוסמים שם גם את הכביש, גם את רכבי השרים שמגיעים ודורשים במפגיע כניסה לרפיח עכשיו, אחרה עכשיו, לא לקנייה מול חמאס. הכל הזה אנחנו פחות שומעים אותו מטבע הדברים בתקשורת, והיום שרי הממשלה, שרים רבים יוצאים החוצה לאותן משפחות, מחזקים אותם בדרישה הזו שלהם. היו שם בין היתר השרים שלמה קרי, השר בן גביר, השר שיקלי, השרים סמוטריץ' וסטרוק, השר אליהו, השר סופר, שכולם באמת מגיעים למשפחות, מחזקים אותם בדרישה הזו ואומרים אנחנו איתכם, צריך למוטט את חמאס, צריך להיכנס לרפיח, אסור להיכנע. ובהמשך לאותה ישיבה, ואולי אפשר לומר גם בקשר הדוק לנושא הזה, הממשלה כן. מחליטה הבוקר סוף סוף, אחר עיכובים ומריחות רבות, לסגור את ערוץ אל ג'זירה בישראל. ההחלטה הזו עוברת באחד, אבל מי שלא השתתף עידו בהצבעה הזו עם שרי המחנה הממלכתי, בני גנץ, גדי איזנקוט וחילי טרופר, וממש עכשיו לפני שתי דקות, המחנה הממלכתי מוציאים הודעה שבה הם אומרים אנחנו תומכים בסגירת אל-ג'זירה וגם הודענו שנצביע בעד הסגירה שלו, אבל בישיבת הקבינט האחרונה גורמי הביטחון ביקשו כדי לא לפגוע במאמצים של המסע ומתן לדחות את ההצבעה בכמה ימים. שים לב עידו, כאן בני גנץ תוקף חזיתית את ראש הממשלה והוא טוען הבאת הנושא הבוקר להצבעה בישיבת הממשלה היא החלטה נכונה בעיתוי אומלל שעלולה לחבל במאמצים למיצוי המסע ומתן ונובעת משיקולים פוליטיים. כן. אנחנו יכולים לראות כאן למעשה התנגשות חזיתית ממש. של שתי הגישות הללו. אני יכול לומר לך עידו שגם בהמשך לדבר הזה השרה סטרוק במהלך הדיון בישיבת הממשלה מציגה את הסכם הכניסה של המחנה הממלכתי, את הסכם הקמת קבינט המלחמה למעשה, והיא אומרת יש בהסכם הזה שתי סמכויות בלבד שניתנו לקבינט המצומצם. אחד, לממש את המדיניות של הקבינט המורחב. שתיים, להמליץ לקבינט המקורי על שינוי מדיניות. כן. היא שואלת את ראש הממשלה נתניהו, איך יכול להיות שהם פועלים ללא סמכות ומייצרים מדיניות ששוב ושוב עובדת לשולחן המסע ומתן ללא ביסוס וללא סמכות. ממש ככה. הממשלה פה מנסה לבקש ממנה לקצר, והיא אומרת, אם אני אקצר, זה יקצר את ימי בממשלה. אני לא יודעת להיות בממשלה ששולחת חיילים להילחם ומבטלת את ההישגים ולא מממשת כן. אותן. אפשר לומר שאפשר להבין שהפור נפל. ישראל כנראה בדרך לרפיח. יכול כן. להיות שזה יהיה גם כרוך בפרישה כן. של שרי המחנה הממלכתי.